על שורה של הגבלות משמעותיות וחגי תשרי. במרכזן, הגבלת התקהלות ואיסור תנועה בין ערים. משרד הבריאות הציג בישיבה המקדימה תרחיש מחמיר עוד יותר של סגר מלא מראש השנה עד אחרי סוכות, נוכח נתוני התחלואה והתחזית שבשבועיים הקרובים נראה עלייה חדה במספר החולים הקשים. מיד נהיה מנכ"ל משרד הבריאות, הפרופסור חזי לוי. תחילה אנחנו איתכם, קרן מרציאנו, ירון אברהם. קרן, נתחיל איתך על מה שמתוכנן בראש השנה ואחרי החג. כן, יונית, אנחנו מדברים על ישיבה מקדימה שהתנהלה הערב בנוכחותו של ראש הממשלה החליפי, גם שר הבריאות אדלשטיין, הפרויקטור גמזו, בניסיון לגבש את האפשרויות שיובאו מחר לקבינט הקורונה, לאן הולכת ישראל בתקופת החגים. אז קודם כל בואי נראה איך בעצם ייראו ערבי החג, במיוחד ערב ראש השנה. ההמלצה היא לסגור את הכבישים הבין עירוניים, כלומר איסור מעבר בין ערים, ארוחות חג עד 10 אנשים, יש עדיין ויכוח אם תהיה מגבלת 500 מטרים של יציאה מהבית. בנוסף לכך נדונות שלוש אפשרויות, אפשרות של סגר כללי כמו זה שראינו בחודש מרץ, ואפשרות לסגר כללי לייט, הם קוראים לזה ריסון מהודק. זה אומר צמצום מאוד משמעותי של מקומות העבודה, סגירת בתי הספר וסגירת מסחר, מסעדות ופנאי. מאחר שאנחנו מדברים על כל חודש החגים, זה גם אומר סגירת בתי המלון וכל אטרקציות האירוח. יש הצעה מרוככת יותר של משרד האוצר וגם של משרד הביטחון. הצעה הזאת אומרת בואו נהפוך את כל המדינה במקום לארבעה צבעים רק לשני צבעים, לאזורים אדומים ואזורים כתומים, מה שאומר שאפשר יהיה להשאיר את המסעדות, הקניונים ואת המסחר פתוחים, אבל היא מגבלה מאוד משמעותית של ההתקהלויות. הערכות הן שבסופו של דבר הקבינט יחליט מחר באחת משתי האופציות, או הריסון המהודק שבה תומך הפרויקטור גמזו, או סגר כללי שלכיוון הזה נוטה שר הבריאות אדלשטיין. בישיבה עולות שתי בעיות מרכזיות. קודם כל הערכה היא שתוך שבועיים שלושה אנחנו מגיעים לקו האדום של מערכת הבריאות, זאת אומרת כ-700 מאושפזים במצב קשה, ואף אחד לא רוצה להגיע לנקודה הזאת בישיבה. וגם הפרויקטור מסביר שם שהבעיה הגדולה היא שאנחנו נכנסים במצב תחלואה מאוד גבוהה לחגים, שבחגים יש סיכון עוד יותר גדול בגלל ההתקהלויות הגדולות, וכך אנחנו עלולים לסיים את החגים עם תחלואה ממש גדולה ולהיכנס כך לחורף. זה הסיכון שכולם מנסים להימנע ממנו. בימים הקרובים תהיה מערכת הסברתית מאוד גדולה של מנהלי בתי החולים הגדולים, שיסבירו עד כמה המחלקות שלהם עמוסות ועד כמה מדובר בעומס שהוא בלתי אפשרי בנקודת הזמן הזאת. זה דז'ה-וו מאוד עגום לחודש מרץ. קרן, תודה רבה. ירון, בוא נצרף אותך עם עוד פרטים מהישיבה המקדימה היום. כן, אז למרות שאנחנו יודעים שפרופסור גמזו תומך באופציה של הריסון המהודק, שרים היום ניסו בישיבה המוקדמת לשאול אותו במה אתה תומך, אבל גמזו לא השיב לשאלה שלהם באופן ישיר. הרושם שלהם היה שהוא לא רוצה להתחייב עד הרגע האחרון, אולי לקח ממה שראינו רק בתחילת השבוע, שהוא היה מעדיף שהקבינט הוא זה שיקבל את ההחלטה הזו מבין שורה של תרחישים כפי שהציגה קרן. עכשיו עוד נקודה מעניינת זה שגם נתניהו וגם גנץ בתוך הישיבה היום לא הביעו דעה ברורה, ומחכים להודעה של גמזו אחרי שהוא יגבש את אותה חלופה מצומצמת. אגב, גנץ אומר בישיבה, אם רוצים ללכת לסגר צריך לתת הכנה של חודש לציבור. מכל מקום, הכוונה ממה שאני מבין היא לנסות ולהתכנס לקראת מודל מיוחד לגבי בתי הכנסת. אחת האפשרויות שאני שומע זה להכריז על כל הארץ ככתומה, ואז כפועל יוצא מכך התפילות יוכלו להיערך ממתכונת של 50 בשטח פתוח ו-25 בשטח סגור. יש כאלה שחושבים שזה מתווה קל מדי, אבל מה שברור שכדי להכין את המתווה הזה, מה שהוא לא יהיה, צריך לעזר רבות ברשויות המקומיות. לכן הכוונה היא לפעול ולפנות לראשי הערים להקצות לתפילות בחגים מבנים עירוניים ומבני חינוך, כדי להימנע מהאופציה של תפילות המוניות. תודה רבה, ירון. נשאלת השאלה אם הציבור הישראלי, אם מקבלי ההחלטות, כי למרות העלייה במספרי הנדבקים והחשש מהחמרת ההגבלות, נדמה שיש חלקים בציבור שמתעלמים מהסכנות. בחיפה התקיימה חתונה ובה מאות משתתפים, גם סגן השר פרוש נכח שם, לא רחוק מהמקום הזה, מסיבה באחד הברים בעיר, ובה תועדו צעירים מבלים תוך התעלמות מההוראות. כמובן לא רק בחיפה יש מקרים כאלה, הכתבה שלי יושקי. האלה מגיעות הלילה מחיפה, מאוד חוגגים בחתונת נכדת האדמו"ר בחסידות סרט ויז'ניץ בעיר. הנוכחים התבקשו לעטות מסכות, אבל האירוע הזה התקיים באולם סגור בניגוד להנחיות.
בין המשתתפים, סגן שר החינוך מאיר פרוש מיהדות התורה. פרוש מסר כי השתתף בחתונה במשך דקות ספורות בלבד, והוא קורא לציבור להישמע לגורמי הבריאות. משטרת חיפה פתחה בחקירה. לא רחוק משם, גם זה בחיפה, מסיבה באחד הברים בעיר. חורגים בצפיפות, אין מסכות ואין הרחקות. בבני ברק ובערים חרדיות אדומות נוספות, מרבית תלמודי התורה לבנים נשארו פתוחים היום למרות ההחלטה על ביטול הלימודים שם. כמו למשל בתלמוד התורה בוסטון. בית ספר הוא בית ספר פרטי, לא בית ספר ממלכתי, שתקרא לזה שהממשלה יכולה לזה להחליט עליו. דבר שני, ההנחיות מאוד מאוד ברורות פה בבית ספר, והם מאוד, מאוד מאוד אבל מקפידים על ההנחיות. אני יכול להגיד לך שהיה לנו תלמוד תורה של 300 ילד בערך. היה ילד אחד עם חולה קורונה. תמונות דומות מגיעות גם בשכונת סנהדריה בירושלים, שנכנסה גם היא לרשימת ההגבלות. גם בנצרת, שמוגדרת עיר אדומה, ראש העיר כבר הודיע שמבחינתו הכל כרגיל. אני הולך להודיע לכל העולם שנצרת פתוחה רגיל, וזה מה שיעשו, יסגרו אותי, אז יסגרו אותי, ומה שיקרה, אז אני נותן כל אחריות על הממשלה עצמה, לא על הממשלה. אני לא יודע שנמשיך לקרות לגמרי. מנגד בירוחם, אחרי התמונות האלה שפרסמנו אתמול במסיבת פתיחת השנה שהפכה למוקד הדבקה עם קרוב ל-30 נדבקים, ראשת העיר החליטה על הגבלות באופן יזום. החלטתי כהחלטה אישית שלי להגביל את ההחמרות במובן הזה שבתי הכנסת לא יפעלו בשבת הקרובה, שלא יתקיימו פה אירועי תרבות וקהילה, גם כשמותר לנו התקהלות מינימלית, עצרתי את זה לגמרי, את החינוך הבלתי פורמלי, את החוגים, כל מה שיכולתי לעשות על מנת לעצור ולקטוע את שרשרת ההדבקה. במחוז הצפוני של המשטרה דיווחו כי סיכלו ופיזרו 7 חתונות המוניות נוספות. כאן נראים השוטרים מרתחים את דלתותיו של אולם אירועים. התמונות האלה כולן מהיממה האחרונה שבה נשבר עוד שיא במספר המאומתים, מצטרפות לתיעוד של הפרות רבות בימים האחרונים, כמעט לכל רוחב החברה הישראלית. מהחתונה הזאת שבה הופיע עדן בן זקן בכפר סבא, ועד החתונות הללו במגזר הערבי. הקורונה לא מבדילה בין מגזר למגזר, ונראה שכולם יחד מתעלמים ממנה באופן דומה. איש הישר בעיניו יעשה. מתחברים באופן ישיר אליך בעניין הזה, משה נוסבאום. מהערב המשטרה מחמירה את האכיפה באזורי הסגר הלילי, וההחלטה הזו מתקבלת על ידי ממלא מקום המפכ"ל אחרי ניתוח של מה שאנחנו רואים בנתוני היממה האחרונה. נכון, נתוני האכיפה של היממה האחרונה מאז שהוטל הסגר הלילי מצביעים על כך שעדיין לא הושג שיתוף הפעולה המצופה עם האזרחים. זו הסיבה שניצב מוטי כהן, ממלא מקום המפכ"ל, מורה להגביר ולהחמיר מהערב את האכיפה בכל 40 היישובים האדומים. לא עוד אכיפה סלחנית. חתונות שיעברו את מספר האורחים המותר יפוזרו. מדובר בחתונות במגזר הערבי, חתונות במגזר החרדי וחתונות אצל חילונים. למארגנים יפתחו תיקי חקירה פליליים. קנסות כבדים יוטלו על בעלי עסקים שיפעלו בניגוד להוראות, בניגוד להנחיות. ועוד משפט אחד יוניק, במשטרה מתייחסים לפעולות האכיפה עכשיו ב-40 היישובים האדומים כאל פיילוט לקראת מה שצפוי לנו בחגים בכל הארץ. משה, תודה רבה. אומרים עכשיו ערב טוב לפרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות. שלום לך פרופסור לוי. ערב טוב. אתה רואה את התמונות של היממה האחרונה של הפרות בכמה מוקדים. הציבור הישראלי איתכם, הוא מבין את כמה המצב חמור? יונית, אני חושב שהציבור הישראלי לא מבין לאן אנחנו הולכים. אתם דיברתם על בתי החולים ועל מנהלי בתי החולים, כמו לכן נפגשתי איתם, יחד עם שר הפנות ופרופסור גמזו. הם עושים עבודה מדהימה, לטובות בעולם, ויחד עם זאת, המחלקות הולכות ומתמלאות, אנשים כבר בשחיקה, יש עומס רב. אם אנחנו נמשיך בכזה מקדם הידבקות ובכזאת עלייה בתחלואה שמניבה במסתם, המאות החולים קשים ומונשמים, אנחנו נהיה באי-ספיקה. אי-ספיקה זה אומר שאנחנו נצטרך לאשפז חולים, על חשבון חולים אחרים שצריכים לנגן אשפוז, באיכות הטיפול תרד.
אני רוצה להזכיר לכולנו גם שאנחנו נמצאים עוד מעט באמצע ספטמבר, עוד מעט באוקטובר, חורף, מחלות נשימה, מחלת שפעת, עוד המון חולים במחלות דרכי הנשימה, והמצב הזה חייב להיבלם. אז מתי יש השלב שבו אתם אומרים, די לתוכנית רמזור, די לעוצר לילי, עומדים על רגליים אחוריות ואומרים, סגר עכשיו? אנחנו הבאנו היום לישיבה פרה-קבינט הצעות. אנחנו מחר נהנם כבישיבת קבינט, הבאנו הצעות להגבלות מאוד מודקות, ואנחנו מתכוונים ומבקשים להתחיל את הצעדים האלו ממש לפני החגים. אנחנו פשוט לא יכולים להמתין עם העלייה והריצה עמוק הזאת של התחלואה הגבוהה הזאת. אתה אמרת שאם יש סגר הוא יהיה כחודש, אתה יכול להסביר לנו למה זה צריך להיות חודש? אנחנו קוראים כל יום את המצב של לפני שבועיים. זה כך מתנהג את המחלה. אם אנחנו נעשה סגר קצר, אנחנו לא נדע ולא נספיק להביא לידי ביטוי את אוצרות הסגר. ולכן סגר צריך להיות לפחות לשלושה שבועות עד חודש, כדי שנראה את תוצאותיו ואכן יבלום את התחלואה. כי בשבועיים הראשונים אנחנו נראה את כל מה שעשינו וכל אשר התחולל ממש שבועיים לפני. הראיתם לו עכשיו, ממש עכשיו הראיתם חתונה, שיש משהו נוראי מבחינת הקורונה, איך שהיא נערכה. את תוצאותיה אנחנו נראה רק בעוד שבועיים בערך. תשמע, פרופסור לוי, אני חייב לשאול אותך שאלה של כפירה בפרדיגמה, אם תרשה לי. הרי מה שאנחנו בעצם מנסים לעשות, מה שמשרד הבריאות אומר כל הזמן, נסגור, נפתח, נאלץ לסגור שוב, נקווה שנעבור את החורף בשלום, ומתישהו בקרוב יהיה חיסון. גם המשנה שלך, אבל, פרופסור איתמר גרוטו, אומר השבוע ברדיו שזה ייקח הרבה מאוד זמן, אם יהיה חיסון, אם אני לא טועה, גם אמרתי, חסינות עדר לפני שיהיה חיסון. יכול להיות שצודקים 120 הרופאים המומחים שחתמו על המכתב שאומר לכו על איזשהו מודל שוודי כי סגר לא יפתור את הבעיה ובסופו של דבר לא יישאר כאן לא כלכלה, לא תישאר כלכלה ולא תישאר חברה אם נמשיך ככה. אנחנו מודעים להשלכות הכלכליות, הם כל הזמן למול עינינו ולכן הלכנו לכל מיני שיטות דיפרנציאליות כדי לא להתחיל סגר מלא וכדי לא לפגוע בכלכלה. דרך אגב, גם בהצעות שלנו לסגר אנחנו משתדלים ליצור מצב שהכלכלה או מנועי הכלכלה כן יעבדו. עכשיו השאלה לשאלתך, גם המודל בשוודיה של חיסוניות עדר לא היה מוצלח במיוחד. אנחנו עשינו סקר שלא סיימנו אותו, אנחנו מסתכלים אותו עכשיו באשר לסקר סרולוגיה, אנחנו רואים שהחיסון עד כה ממה שבדקנו הוא בסביבות 3.5%. זה אומר שלרכוש את חיסוניות העדר הזאת ניקח המון זמן, ואני לא יודע כמה באוכלוסייה, ובינתיים יישארו חולים, נדבקים, עומס בבתי החולים, נפטרים שאנחנו משום מה לא מדברים עליהם, כי מספרם ביחס לתחלואה עדיין לא גבוה, הודות לעבודה המדהימה בסדר בבתי החולים, אבל כל נפטר הוא עולם מלואו. ולכן אנחנו לא יכולים להמשיך בדרך הזאת, ולסמוך סביבות עדר שתיבנה כשכל זה מתרחש תחת עינינו. מנכ"ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, תודה שדיברת איתנו הערב. תודה וערב טוב. עכשיו אנחנו עוברים לעניין